באמת רוצה לדעת חברים, אם אתם מגיעים, אם אתם באים ללנדו, זה רק בשביל רוזה לך. רק בשביל זה, באמת. ובשביל כל השאר, אבל רוזה לך שיפר. אז איך הרוזה לך? היסטרי. מה לפנים, מה לפנים? את נוגסת בזה? אני נוגסת בזה, זה ענן כזה? אני לא רוצה לדעת. כן. את שתיהם. אסון! אסון. אסון? אסון. אסון טעים? אסון מדי. כל מי שעשה את הרוז הלך הזה, אין לו חלק לעולם הבא. מה זה הדבר הזה? יודעים אחרי ראש שנה. היה בו יום להיות צום, היינו אמור לחזור לעצמנו. אללה, אתם ולנדובר שלכם. לכו, תחפשו, עזור. יום כיפור, מחכים ליום כיפור. טעמת את הרוז הלך? לא, באמת. את מרגישה חוטאת אחרי הרוז הלך? עשיתי את התשובה. כל השלושה ימים, עוד פעם, תודה שאתם אני חושב על גדליה. גדליה, מאיר, טעמת את הרוז הלך? האמת היא ששלחתי נציגה כי אני קצת שומר, אבל הדיווחים פה זה שסוף נציגה, מה את אומרת על הרוז הלך? נכנסתי להקריף אותה ארוחה. ו? לפעמים את הארוחה, פתאום. זה אחד הדברים. גל, טעמת את הרוז הלך? למה לא? כי זה המון פחמות, זה המון... זה שקרנית, ראית את אוכלת את כל הבגש, אכלת בגש שלי! גל, אבל אתה אוכלת בגש שלי!